מסומנים. אנו מסמנים שנה בסימן האל, ללא קשר לרגשות. If you would stop focusing on your past, God would speak to you about your future. בקולות, אנו נשארים נאמנים למשימה. סומנתי ברגעים שהיו חשובים. The moment you accept Jesus, what you are facing has to fall down. מוטבעים, אנו מתקדמים קדימה, מאמץ. הסלעים טוענים לניצחון במילותיהם. Stand firm in the midst of whatever you're facing. Stand and see. השמיים נעים בקצב בסרטיך. סומנתי בחשיכה כך שאוכל לחזוע באור. סומנתי בטבע שומם. ואז התאהבתי. בשנת אדוננו 2021.